היי כולם, איזה כיף שבאתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום אני מצלמת לכם טריון הול של בגדים שקניתי מאתר סיני שנקרא דרסלינק. נתקלתי בו אחרי כמה שיטוטים באינטרנט, אחרי המון זמן שלא הזמנתי בגדים למען האמת, ולא הבנתי מה זה המבחר המטורף הזה והמחירים ההזויים האלה בקטע נמוך. הזמנתי חבילה מאוד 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 גדולה של איזה $140, אבל קניתי מלא בגדים, וחשבתי לשתף אתכם, כי האמת אני מרגישה שמלא זמן לא צילמתי סרטון אופנה. בתכלס לכם זה לא נראה, כי אתם ראיתם עכשיו את הסרטון של חודש בלי כביסה, אבל האמת שצילמתי אותו די מזמן. אז אם אתם רוצים לראות את ההתחדשויות שלי, האם המחירים הזולים באמת שווים את זה, פשוט תמשיכו לצפות. הדבר הראשון שקניתי זה מה שאני לובשת עכשיו. זו לא חולצה למקרה ותהיתם, זו אמורה להיות סמלת גולף שכזאת, והיא סמלה אבל היא יותר חולצתית, היא ממש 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 קצרה. זה בדיוק המידה שלי, הייתי אומרת שאפילו השרוולים טיפ-טיפה גדולים. מה יש לי עם טיפ-טיפה גדולים? ומבחינת אורך, וואו, או שהן בסין ממש נמורות, או שאני לא יודעת מה, היא ממש ממש קצרה. אני מאוד אוהבת בכל זאת את הצבע שלה ואת הגולף, והיא לא יודעת, היא יושבת ממש יפה על הגוף, אז אני חושבת שאני אשתמש בה בתור חולצה בגלל שהיא כל כך קצרה. זה כאילו גובל על טוניקה לחולצה ארוכה, אז אני יכולה פשוט להכניס אותה בתוך חצאית או מכנס ולהשתמש בה כחולצה. מה שכן, היא נורא נורא דקה, ואני שמתי לב על זה לכל הבגדים כמעט שהזמנתי, ממש בד דק. אז או שאין חורף אמיתי בסין, או שהם מצדיקים את המחיר הזול שלהם עם הבדים האלה, אבל אני חושבת שרוב הפריטים שאני הולכת להראות לכם עכשיו יותר יתאימו לתקופה של עוד איזה חודש, חודשיים, שכבר לא כל כך קר בחוץ, אבל עדיין רוצים ללכת עם גולפים ודברים כאלה, כי הדבר הזה לא מחמם, כאילו אני צריכה מייל רציני עם זה בתכלס. אבל מבחינת איך שזה נראה, אני ממש אוהבת את זה ליום יום, ללימודים, לעבודה, אני חושבת שהיא מקסימה. אני אשאיר לכם לינקים לכל הפריטים והמחירים בקופסת המידע. הפריט הבא שהזמנתי הוא זה שבשבילו בכלל ביצעתי את ההזמנה, זה הז'קט מעיל הזה, שאם הוא טיפה מוכר לכם, קודם כל הצטלמתי איתו בסנאפצ'אט, אבל לא בקטע כזה. אני ראיתי אותו ופתאום נפל לי האסימון שהוא נורא הזכיר לי מעיל של נייק שראיתי לפני איזה שנתיים, אני לא יודעת למה אני זוכרת אותו. הוא היה נראה בדיוק ככה, אבל עם הלוגו של נייק, ועלה איזה 500-600 שקל, ואני לא הטיפוס שהסתובב עם לוגו של נייק, כאילו זה לא אני, ובטח שאני לא אשלם על זה 500-600 שקל. זה טרנינג, זה כאילו, זה לא איזה מייל פנסי, שעל זה כן הייתי משלמת. אז לא קניתי אותו, אבל מאוד אהבתי את איך שהוא נראה, ופתאום באתר נתקלתי בכאילו חיקוי שלו כזה, והחלטתי שאני מזמינה. הוא נראה מאוד מאוד יפה, הוא יושב גם מהמם על הגוף. מבחינת הבד שלו, זה כאילו ממולא במין ספוג כזה, הייתי אומרת, זה נורא מצחיק אותי, כאילו, הוא לא מחמם, הוא ז'קט, אבל הוא לא מחמם בעליל, אבל הוא כן נורא נורא יפה. אז שוב, לתקופות יותר כזה חמות, שאנחנו רק צריכים עוד איזה משהו קטן מעל, זה כן יהיה מספיק טוב, אבל עכשיו לחורף, אל תבנו על זה. אני לבשתי אותו פעם אחת וקפאתי מקור. הדבר האחרון שמדדתי לפני הצילום של הסרטון הזה זה החולצה הזו. הייתי אומרת קרופ-טופ, למרות שהיא לא עד כדי כך קצרה. היא יותר ממש מגיעה לפופיק, הייתי אומרת, מבחינת האורך שלה. היא שחורה רגילה ויש לה את הפסים הלבנים האלה פה בשרוולים. למען האמת, באתר אינטרנט זה היה נראה לי לחלוטין כמו איזה פוטר כזה, זה לא היה נראה לי כמו חולצה. יכול להיות שאני לא התעמקתי מספיק, אבל הייתי בטוחה שזה פוטר, כאילו שזה יהיה כל כך דק, הייתי בשוק. חסר לי בארון חולצות ארוכות שהן כזה יומיומיות פשוטות, אבל עדיין יש להם איזשהו קטע ואני מאוד אוהבת אותה. ואני חושבת שהחולצה הזאת היא אחת הקניות היותר מוצלחות. אגב, מבחינת מידות, אני הזמנתי את המידות שלי בארץ, גם הז'קט, גם החולצה, גם הסמלה הזאת, זה מידה שמאל, וזה המידה שלי גם בארץ, אולי בארץ אקסטרה שמאל אפילו. חוץ מאת הג'ינס. את הג'ינס הבא הזמנתי במידה מדיום, כי היה שם רק מדיום, לארג' ואקסטרה לארג', אז שיערתי שכאילו אין בכלל את המידה שמאל, וגם כשהסתכלתי בטבלת המידות, המידה מדיום הייתה הכי קטנה, וכאילו, לא יודעת, הייתי בטוחה שמדיום יהיה ממש טוב לי, ולא, הג'ינס הזה כאילו ענק, הוא ממש ממש גדול. הבד שלו הוא ממש כאילו לא ג'ינסי כזה, זה יותר בד קליל כזה, הייתי אומרת שהוא אפילו סטרצ'י, אז אם אתם כן מחפשים משהו שהוא דמוי ג'ינס, זה דמוי ג'ינס. יש לו יחסית הרבה קרעים ברגליים, אין לי כאילו הרבה מה להרחיב עליו, כי הוא פשוט לא יושב עליי טוב, מן הסתם, כי הוא לא במידה שלי, אבל באתר הוא היה נראה יותר יפה בעיניי, אז כן, אני חושבת שזה משהו שהוא קצת פחות מוצלח, הג'ינס הזה. אחד הדברים היותר חזקים בעונה הזאת, אלה ז'קטים מניילון, ז'קטים, טיפה, מה יש לי? ז'קטים כאלה מניילון, והחלטתי שאני רוצה להזמין. האמת שהיה באתר המון ז'קטים כאלה בכל מיני צבעים, וממש התלבטתי, לא רציתי להגזים עם המחיר. החלטתי לקחת אחד בצבע ירוק, שיוציא לי את הירוק מהעיניים. אני חושבת שהוא מהמם, אני אהבתי את הז'קט הזה מאוד מאוד מאוד. כשהזמנתי את
החולצה הזאת, הייתי בטוחה לחלוטין שמדובר גם באיזה פוטר. הייתי בטוחה שזה היה הדבר הכי מחמם בעולם, ולא, זאת חולצה. ממש אהבתי את הכיתוב שלה, כתוב מי סרקסטיק נבר, כאילו אני ציני אף פעם, ממש אהבתי את העניין הזה. אפור, אדום, ממש חמוד. שוב, הקטע עם שרוול ארוך שיהיה לי שימושי, ושוב חשבתי שזה יהיה פוטר, אבל זה לא היה פוטר, זה חולצה. בכל אופן זה נראה יפה, זה דק בטירוף, זה לא יחמם אותי בחיים, אבל שוב, לקטעים יותר שצריך רק חולצה עם שרוול ארוך ולא איזה משהו יותר מדי חם. כן, בקיצור הייתי צריכה לעשות את הטרייון הול הזה יותר באביב. אביב, כן. לא אביב. איזה אביב הגיע? פסח בא, כן, באביב. הזמנתי גם את השמלה הזו שהאמת שהפתיעה אותי מאוד מאוד לטובה, היא קצת לא מגועצת אז תסלחו לי על זה. היא במין צבע תכלת, זה לא תכלת ג'ינס, זה כמו התכלת של החולצות המכופתרות של הגברים, כמו בגוסיפ גרל של נייט, תמיד היה את החולצה המכופתרת, התכלת הזאת, וואי, שכחתי, סלינה, לא, איך קראו לה? תמיד הייתה לובשת, תמיד בסרטים הבנות לובשות את החולצה המכופתרת של הבנים בתור פיג'מה, אז זה הצבע. אני ממש אהבתי את הקונספט, כי גם השמלה היא כזה אוברסייז, והיא יחסית רחבה ולא קרובה לגוף, והשרוולים גם לא צמודים לגוף, אבל בסוף הם נצמדים, שזה משהו שאני מאוד אוהבת ומאוד מחמיא. האיכות שלה נראית ממש ממש טוב, היא לא שקופה, פחדתי שהיא תהיה שקופה והיא לא. אני מאוד אהבתי את השמלה הזאת בשורה התחתונה. גם שמלה שהיא גולף, זה הבד הכי מתכמת בעולם, אבל כן, השמלה הזאת ממש מצא חן בעיניי ואני ממש שמחה. גם האורך שלה יחסית נורמלי, אז לא ברור לי לעומת השמלה הזאת, אבל היא ממש ממש יפה. עוד חולצה שרוול ארוך שהזמנתי, כמו שאתם יכולים לראות, הזמנתי בעיקר בייסיק, בעיקר חולצות וסוודרים כזה, כי זה מה שחסר לי בעיקר, ואנחנו בעיקר בתקופה של חורף. זה פחות עונה על הדרישות שלי כרגע, אבל בסדר. בכל אופן, יש לי כבר חולצה פסים שחור לבן, אבל היא כבר מתחילה לגסוס, היא מתחילה להוציא מין שלוקלוקים כאלה מעצבנים, אז הזמנתי עוד אחת. וכאן יש לה קטע שהמאחורה הוא יותר ארוך מאשר הקדימה. זה ממש בקטנה, אבל אני ממש אוהבת את זה. אני לא אוהבת שרואים גב, אני אוהבת שרואים בטן. לא יודעת מה הסרט שלי עם זה. את הדבר האחרון שהזמנתי עדיין לא פתחתי. אני כאילו פתחתי את השקית הענקית והוצאתי את כל הדברים בשיא ההתרגשות וזה היה אחד הדברים הראשונים שהוצאתי וכאילו אמרתי, אוי, מה זה? כאילו זה ממש לא היה נראה כמו שום דבר שהיה נראה בתמונה שלי, אני אראה לכם. גם במקרה הזה רציתי קפוצ'ון, וזה היה אמור להיות קפוצ'ון קרופ-טופ, שזה מה שקורה כאן. וואו, לא, איזה קטע מצחיק, תראו. אתם יכולים לראות את הבד שלו? אחד המוזרים, הוא נעים, כאילו זה קטע, וואי, בחיים לא נתקלתי בכזה דבר. זה נראה לי אחד הדברים הנעימים, זה מין ספוג פוטרי כזה, והצבע שלו ממש ממש לא דומה לצבע שראיתי באתר, אבל בסדר. הוא גם לא כזה קרופ, כאילו אם אני שמה על הגוף, הוא מגיע לי כמעט עד למטה, אני חשבתי שזה יהיה הרבה יותר קצר, ככה זה נראה בתמונה. הצבע פחות לטעמי, ואחרי כביסה אחת אני די משערת שהדבר הזה ימצא את עצמו בזה, ואני אדכן אתכם. וואו, זה היה יחסית קצר, אבל הזמנתי הרבה דברים, הזמנתי 1-2. אם אהבתם את הבגדים מאתר דרסלינק, אני משאירה לכם כאן ובקופסת המידע קוד קופון של 12% הנחה כדי שתוכלו לחסוך קצת כסף. תכתבו לי בתגובות איזה בגד שקניתי אתם הכי אהבתם, ואל תשכחו להירשם לערוץ בלחיצה על התמונה של הפנים שלי. אני אוהבת אתכם המון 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 המון, וניפגש בסרטון הבא. ביי!